לפני שבועיים, יהודי מחוץ לארץ דיבר איתי. בסוף השיחה ברכתי אותו שהשם יצליח דרכך וכו', והוא ברך אותי. הברכה הזו שינתה לי משהו במחשבה. הוא ברך אותי ככה: יהי רצון שהקדוש ברוך הוא ייתן לך את מה שאתה מאחל לחברים שלך. לא ידעתי אם לעלות אמן או לא לעלות אמן. וואו. עכשיו, אני אוהב לחשוב, לנתח דברים. פתאום אני קולט כמה אני רחוק מ"ואהבת לרעך כמוך" אמיתי. היום התפללתם, אני מתאר לעצמי, כמעט כל אחד ואחד מכם, שיהיה לכם בריאות. הצעירים חושבים שהבריאות באה בחינם, אבל המבוגרים תמיד מתפללים על בריאות. על פרנסה, על אישה, על הילדים וכו' וכו' וכו'. האם אתה חושב על החבר שלך ומייחל לחבר שלך את מה שאתה מייחל לעצמך? האם אתה מייחל לאשתך את מה שאתה מייחל לעצמך? אני גורם רואה לפי הפנים שלכם, שאם אני אברך אתכם את הברכה הזו, אני לא יודע כמה מכם יענו אמן. אתה מאחל לחבר שלך בישיבה את מה שאתה מאחל לעצמך? כל אחד יש לו את משהו שהוא מייחל שיהיה לו בחיים. כל אדם רוצה להיות עשיר גדול, אדם רוצה להיות חכם גדול, אדם רוצה להיות דוקטור, עורך דין, לא יודע, כל אחד מה שהוא רוצה להיות. אחים יקרים. ומה, אתה יודעים מה היופי בדבר? הגמרא אומרת, כל המתפלל על חברו, נענה תחילה. אם אתם תייחלו לחברים שלכם ולסובבים שלכם מכל הלב, אז הקדוש ברוך הוא ייתן לכם מכל הלב. אבל אם אתה אומר, ריבונו של עולם, תן לי הרבה כסף, על ההוא, אל תעז, שלא יהיה כמוני, יתחו להתחיל לבלגן. הקדוש ברוך הוא יגיד, טוב, התפללת על עצמך, מתפלל על חברו, נענה תחילה. אז הכסף ייפול אצלו ואתה תשאר תפרן. ותדעו לכם, אחים יקרים, יש אנשים שיושבים בבית, הוא יושב עם אשתו. ראית? הם קנו מטבח חדש. ראית? כאילו עשה עבירה, הוא קנה רכב חדש. איך הוא קנה רכב 2015? כאילו עבר עבירה מהתורה שהוא קנה רכב חדש. הם קנו מקרר חדש, ראית? הם נסעו לחוץ לארץ. דפקו בשכנים לזה, לזה שנשארה אצלנו בבית. מה, הם נסעו לחוץ לארץ? זה עבירה, זה היה סיבה. אלא מה? אדם אינו צרה בחברו. הוא רוצה בהצלחתו, אבל לא בהצלחת חברו. אומר הקדוש ברוך הוא, טוב עין הוא יבורך. אם אנחנו נייחל, אני אומר לכם, זה עשה לי שינוי גדול. אני באמת עובד, אני משתדל לעבוד על זה, לא שאני פתאום אמרתי, אני מייחל רע, אני מייחל טוב. אני גם מתפלל על אנשים, משתדל מאוד להתפלל על אנשים. אבל לא כמו שאני מתפלל על עצמי. וזה דבר שפתאום הבנתי, ואהבת לרעך כמוך. מה זה ואהבת לרעך כמוך? מה שאתה מייחל לעצמך, כמה תפילות, האדם סוגל לנסוע לרשב"י עכשיו, למירון. למירון, על מה? כי הוא רוצה לקנות דירה, הוא רוצה שישרו לו את המשכנתא, הוא הולך להתפלל, הוא נוסע 4 שעות, הלוך, חזור, מתפלל, בוכה דמעות וחוזר. האם היית עושה זה בשביל החבר שלך? אחים יקרים, הקדוש ברוך הוא בוחן ליבות וכליות, אם אנחנו נתפלל על החבר שלנו, ונייחל לו את מה שאנחנו מייחלים לעצמנו, הקדוש ברוך הוא קודם כל ייתן לנו את זה. ותדעו לכם, אותם אנשים שיושבים בבית ומקטרים, תראו תמיד שהם לא מצליחים. לא מצליחים! והוא לא מבין מה יש לי שאני לא מצליח והחבר שלי מצליח. יש לך חס ושלום צרות עין על החבר שלך. אבל אותם אנשים שמפרגנים, ותבדקו את זה ותראו שזה אמיתי. אדם שיושב ומפרגן, השתבח שמו, הוא קנה אוטו, תודה רבה ריבונו של עולם שהוא קנה רכב. תודה רבה אם אתה בחור ישיבה וראית את החבר שלך מתחתן, תודה רבה ריבונו של עולם שהחבר שלי התחתן. אם החברה שלך התחתנה, או שאישה רואה את חברה שלה בהיריון, יהיו מתחילות דמעות. למה היא ואני לא? תשמחי שבת ישראל יש לה, ברוך השם, זכית שאבא שבשמיים יש לו עוד ילד בעולם. זה עין טובה, עין טוב עין הוא יבורך, אחים יקרים. תזכרו, הברכה הזאת שינתה לי הרבה בחיים. תייחל לחבר שלך לפחות כמו שאתה מייחל לעצמך, ואתה תהיה ראשון לקבל את זה.